שתיים את שנת חייו הראשונה בילה לוי בבתי משפט, כדי לזכות בהכרה שגם הללי וגם שחר הן אמהות שלו על פי חוק. בית המשפט קיבל את בקשתן והן כבר חשבו שהפרק הזה מאחוריהן. אבל האתגר הבא, איש לא הכין אותן. הייתי בטוחה שאני הולכת למשרד הפנים, והם פשוט מדפיסים לי ספח. 5 חודשים המתינו לוי, הללי ושחר לחתימה של איש אחד, מאיר אמסלם, הממונה על גנזך רשות האוכלוסין. 5 חודשים לבצע פעולה שאמורה להימשך חצי דקה, אם נביא בחשבון גם את הזנת הפרטים למחשב. גם רחלי ואיריס נתקלו בחומה בצורה של אמסלם. לאחר שהולידו את רום, ורק אחרי שעמדו בין ספור תנאים שאף זוג סטרייטים אינו מתבקש לעמוד בהם, גם אם אחד מהם אינו הורה ביולוגי, הם ניגשו לבית המשפט וקיבלו את צו ההורות המיוחד. הגענו למשרד הפנים ברמלה, חיכינו בתור כמו ילדות טובות, באמונה שמפה אנחנו יוצאות עם ספח לאיריס, ואז אמרו לנו לא. זה צריך קודם כל לעבור לאמסלם, והוא צריך לאשר, והוא תעביר לכם את הניירת, וזה ייקח כמה זמן שזה ייקח. מי זה אמסלם? בצו לא כתוב אמסלם. מבחינת הנשים החד מיניות, הוא סלב. תראה, תסתכל כמה, אין כמעט יום שאני לא מתכתבת עם מאיר אמסלם. אין יום כזה. עוד 4 מקרים, שגם פה זה כבר הוגש לפני חודשים. להיכנס למשרד הפנים. ולצאת בידיים ריקות, באמת, יצאתי עצבנית, יצאתי רותחת ממשרד. כאילו, עבדו עליך. לא פייר. עבדו עליך. המדינה ביקשה ממך לעשות א', ב', ג', ד', עשית, שילמת, הוכחת, באמסלם. רחלי ואיריס חיכו 10 חודשים עד שהמדינה הכירה בהורות שלהן באופן מלא. הללי ושחר זכו לכך רק אחרי שלוי כבר הלך ודיבר. אחרי 7 שנים. העורכת דין שלי שלחה לו שהיא הולכת להגיש עוד 24 שעות בקשה לביזיון בית משפט. למי היא שלחה? למאיר אמסלם עצמו. למחרת הוא הסדיר את הרישום. כל פעם כשזה מגיע למצב שאני מאיימת בנקיטת הליכים ביזיון בית משפט, ההליך מבוצע. זה מטורף. זה לא... בן אדם אחד שבין לשתות את התה ולטבול את הפטיבר, צריך לתת גושפנקה לצו של בית משפט? מי אתה? מלבד המחיר הכספי שנדרשות לו האימהות, בתשלום אגרות ושכר עורכי דין, להמתנה ארוכה יש מחיר כבד לעתים הרבה יותר. אנשים חושבים שההתעקשות שלנו על הצו הורות... היא פורמלית נטו. או על ההכרה של האימא השנייה, יאללה, מה צריכה את ההכרה? אימא שלו, הנה, היא אוהבת... מצד שני, אנחנו חווינו את זה בצד הכי, באמת, הכי מפחיד שיכול להיות. זאת אומרת, נולד ילד, נכנס אוטומטית לפגיה כי הוא נולד סופר קטן. אוקיי, ועכשיו מה עושים איתי? כי כאילו, מי את? מי את? אבל אני פה. ואני צד בעניין, והייתי צד בעניין עוד לפני שרצית להיות בהיריון. נכון? בעיקרון לא יכולתי לקחת אותו לטיפת חלב, לא יכולתי לקחת אותו לרופא. אני עד היום לא קיבלתי רטרואקטיבית ימי מחלת ילד על לוי. אני לא יכולה לעשות את זה לחול, אני לא יכולה להוציא לו את הדרכון. כשהוא הרגיש לא טוב, הגענו אותו לקפלן. נכון. אנחנו מגיעות למיון, ושוב... איריס נכנסה ראשונה, והגיעה לדלפק. ולא נתנו לה לרשום אותו. אני נכנסתי ילד, אבל הוא לא מופיע אצלי בשום מקום, אז זאת אומרת... היה צריך לחכות שאני אכנס עם התעודת זהות. כן? אז למה בכלל נחוץ אמסלם, ומה הוא עושה בדיוק בזמן הרב שאנשים ממתינות? הללי זכתה לתשובה כלשהי, כשבאחד הימים אמסלם התקשר אליה להתנצל. במקרה שלך זה תקלה טכנית. פשוט ככה. הבנתי אותך. משהו בדואר הפנימי שלנו השתבש. לא תקין, נכון, אבל... אז זה קורה אבל רק ללסביות? למה את אומרת את זה? זה קורה לפונדקאות. אמסלם מסביר שהצו הלך לאיבוד. מטריד ככל שיהיה ההסבר, התשובה שקיבלה בהמשך השיחה מטרידה אפילו יותר. זה שצו התקבל, למדינה יש עדיין זכות לערער. אם משרד הרווחה עשה משהו שהוא בניגוד לחוק מרשם האוכלוסין, זכותנו להגיד להם, חבר'ה, אתם טעיתם, אולי לא שמתם לב, תחשבו, כן, לא תגידו לנו מה לעשות. המשמעות היא שיש רשות ששמה את עצמה מעל בית המשפט ואומרת לעצמה, אוקיי, יש פסק דין, ואו שנקיים אותו או שלא נקיים אותו, או שנקיים אותו בזמננו החופשי, וזה דבר שצריך להטריד כל אדם, כל אישה במדינת ישראל. בעוד ימים אחדים, דניאלה תגיש תביעה נגד רשות האוכלוסין וההגירה לפצות את הנשים הללו ולהשוות את תנאי הרישום לנהוג במקרה של הורים הטרוסקסואלים. הללי הצטרפה למחאת הפנתרות הוורודות, ורחלי ואיריס כבר מתכננות את הילד הבא, מקוות שעד אז הדברים יראו אחרת.
אני חושבת שחגגנו את הספח, את הגעת הספח. כן. יותר מ... מכל דבר אחר. התחושה הזאת שזהו, הקלה. אף אחד לא יכול לקחת לך את הילד. כן. שלה, שלי, שלנו, תעזבו אותי בשקט. תגובת רשות האוכלוסין והגירה. כאשר מתקבל צו הורות לרישום, אשר על פניו ניתן בניגוד לעמדת היועץ המשפטי לממשלה, נערכת פנייה כדי לברר אם מדובר בצו הורות פסיקתי חלוט, אם הוגש בגינו ערעור, ואם יש החלטה של בית המשפט בדבר עיכוב ביצועו. בהתאם לתוצאות הבירור, מועברות הנחיות למנהל הגנזך, והוא פועל בהתאם.